היי לכולם ביום שלישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני כאן עם החבר שלי, האחד והיחידי, אמירים, שמשתעל ולא מרגיש טוב. הוא הולך לעשות איתי היום את סרטון אתגר החבר שלי מאפר אותי. זהו, הבאתי לו כאן שלל של מוצרים, מברשות איפור, בלאגנים, כל מיני כאלה. הוא יצטרך לפענח את הדרך שלו לאיך מאפרים, כי אני לא מתכוונת לעזור לו. וזהו, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. טוב, יש רק כאלה, שתמיד מתחילים, אבל אני זוכר עם כזה בייסקוט או משהו כזה, לא? נו, אז איך קוראים לו בייסקוט? כאילו שכבת בסיס. נו, ואיך קוראים לזה? גם בעיצוב, ואיך קוראים לזה לפני שאתה... פריימר. פריימר. מתחילים בפריימר. נכון. עכשיו אני אמצא את הפריימר. מעניין, הבאתי לך פה פריימר. שכחתי לשים פריימר, אבל אמיר יודע מה זה פריימר, אז הוא יתחיל בזה. אני מנסה לחשוב אם את הפריימר מורחים ממברשת או לא. איך עושים? נעשה אותו במברשת כזאתי. יש לנו פה את המברשת הזאת של סיגמה. הנה, למדתי את השיטה של מחזיקים את היד מאחורה כדי שזה יתפקס. אני עושה פרצופים מטומטמים במצלמה. מה זה? זה פריימר? ככה הוא בצבע הזה? כיף. אולי תעשי את השיער אבל? קחים כזה. אתה מסתיר לכולם. אני טוב. זה קר. איפור נשיקה, איזה מאפרת מאפרת ככה? טוב, אחרי הפריימר... מה שמים? שמים את הבונדו. את בונדו זה אצלנו הסותם של כל החורים, כזה... אוקיי. פילר כזה, שעושה... מסתיר את ה... את הפגמים. אתה קורא לי מכוערת. חליל, אין לך אף פגם. את מושלמת כמו שאת. עכשיו, אני זוכר שהשתמשת באיזה משהו שהוא כזה יותר... עם מסה. זה נראה בכלל הריסים. מה זה עושה? מוסטר קובר. זה נראה טוב. אוקיי. מה יכול להיות רע? אחד כאן. אחד כאן. עכשיו ניקח מברשת רכה יותר. בא לי על סלוטי. עשו. אוקיי. מה, לא טוב? בסדר, לא, תעשה. בסדר, ואז עושים מה? מה? בית פיחות. לראות את הרב, את לא אוהבת לי. את לא אוהבת לי. ואז מעל זה בא לי לשים כזה, זה של כזה. דאבל וויר של אסתי לאודר. דאבל וויר של אסתי, כן, מה שהיא אמרה. איך זה מגיע? מה, אני מסתלבטת? אין פה מברשת, אין פה פיה, אין פה כלום. איך אני אמור... למרוח את הדבר הזה. טוב, איך אני? כל השערות שלי ביד מתמלות בדבר הזה. תודה, אסתי. ואז אני עושה שכבה על כל הפנים. מפחד שאני מכניס לך לשיער, אבל... לא נורא. מה עושים עם זה אחר כך? מתקלחים. מדי פעם יש אנשים שמתקלחים. אני מרגיש לי אחיד מדי. מה אני... טוב, רגע. ואז אני קצת... את טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות הצללות, שדוס והיילייטס. נתחיל משדוס ואז היילייטס, אם אני זוכר נכון מהמחשות ומציור, ששדוס... אני צריך את הכהה יותר. זה היילייטר, אני עוד שנייה אחזור אליו. פיינטרלי, פרו לונג וויר, פיינט פוט? או דה פאק, מה זה עושה הדבר הזה? ברונזינג פאודר. היא הסגירה אותי, הרימתה. איזה מברשת נבחר לברונזינג? כתומה, ישרה כזאת, ולא איזה פופית. אבל אולי כדאי שנלך על הדין ונשתמש במברשות הקטנות לשם שינוי. ברונזר של פלורמר. צריך לפתוח ערוץ. אני? אני צריך לפתוח ערוץ.
מה אתן אומרות, בנות? מה אתן אומרות על ערוץ אוכל? אם כן, לא. האם אני צריך לפתוח ערוץ? ואם כן, איזה ערוץ אני צריך לפתוח? על מה אני אדבר? על נרות. האם הקנדל בלוגר? נתחיל... אוי, זה ממש ממש חד. טוב, בסדר, נטשטש את זה עוד שנייה. לירון, אני מסמן אותך כזומבי, אבל את לא עוזבת את האי. עכשיו ניקח את הגדולה כדי קצת לפזר את כל הנזק שעשיתי פה. מקסימום, אם לא איפור ערב, צ'יף אינדיאני עוד מעט פורים. מלכת האיפורים. קוראים לי בשכונה, מלכת האיפורים. אתה עושה פרצופי. אני עושה... רק לפרוטוקול, שירשם, היא לא הגית לי. היא צוחקת עליי, ואני מנסה. כואב לי כבר לחייך. מה זה? Perfect lacing coverage. טוב, מוכן עוד על זה. יש את זה ששמים מתחת לעין, שאת שמה תמיד הלבן. מה, אני חושב שלא מוכן עוד על לשים אותו. יו! כל המכנס שלי היה עם המייקאפ! המייקאפ של לירון התעטש עליי. אוי, יש לי כבר... קוראים לי בשכונה, מלכת האמירי. עכשיו אמרנו היילייטר, היילייטר, בעדינות בעדינות צריך נראה לי. כזה, פסים קטנים של בואק. מרגיש כאילו זה לא עושה כלום. אתה רוצה היילייטר יותר טוב? אלף, הכזבתם, שתדעו לכם. אפילו אמיר אומר. קצת שני, אופרה, מרגיש לי שעכשיו עוד פעם צריך לעשות לו קצת כך. זה, קצת שני, כך. זה, ו... ו... ואה... טיפה עדין של... זה... זה מהמם, שתראו, תדעו לכם. לגמרי. נשתמש בדבר, אני אפילו לא יודע מה החברה, הכל מחוק לי פה. לירון בטח יכולה להגיד. יש מאחורה. נראה לי הפנים שלך מתמלאים אבל עכשיו כאילו כל זה התמלא עכשיו, צד שני. פו. כל מהפרט מקצועית עושה פרו על הפנים, אני בטוח בזה. אני מת פה מרוב חום, שתדעי לחיים. חם, לא חם. חם לי פיגוזים. לי קר. כמו הלב שלך. כמו הלב שלך. אולי נשים קצת כזה, בא לי. יאללה. פלטת גוון זית עד ברונזה. סתם יוצאתי עכשיו. תסתכל צחוק, את מזיזה אותי. מחזק וקצת וואו כזה. עכשיו הקשוח. עכשיו אני רוצה לשים את זה. ג'ל אייליינר. של פלורמה, לקח לי איזה שעה רק להבין שיש פה פקק ויש מברשת בתוך הפקק. המעצב שייצב את האריזה לצלוב אותו בכיכר העיר. אני לא רואה כלום, כן, אבל... לא. לא. אבל נחמד, מאוד.
מה שעצוב זה שזה לא שונה מהאייליינר שאני עושה בדרך כלל. מה זה? אייליינר פן? יש גם בעט? יש גם בעט. רוצה לעבור מעל? כן? זה על זה. כל הכבוד, אמיר. Better than sex, מסקרה? בזינגה! עכשיו וחוסים. רגע, זה כזה מפחיד. בבקשה, אל תתקע לי די בתוך העין. אומייגד. מעולה, עשיתי לך גם בקצה החותם. אוקיי, זה מה שהורס את כל הלוק. חכי רגע, יש את זה של האינקוויזיציה. איפה הוא? אני מוצא אותו? לא, אני בכוונה לא הוצאתי. את זה שתופס את הריסים, המספריים האלה, ועושה להם ככה? בתור עוקב קבוע של ערוץ מסרם, אני כבר יודע שאם זה לא השפתון אדום חזק. אז אני לא יודעת אם הוצאתי לך. כן, הוצאתי לך. בחרתי את שפתון מק בצבע רטרומט. רובי וו. אני זוכר את השם הזה, שמעתי אותו כבר באיזה סרטון. לא, שמעת את עצמי בצל אמילי, אנחנו כל הזמן שרות על זה. רובי וו. לא, אני לא זוכר. עכשיו את צריכה לעשות... בול. עוד פעם תעשי? טוב, בואו נסתכל. אוי, אתה מהמם, אמיר. מושלם. אני עושה גם קלות, בר מצוות, מה שצריך. עדין, יומיומי, קליל. הייתי ממליצה לכל חתונה. זהו, אז זה היה כל הסרטון. אנחנו מאוד מאוד מקווים שככה למדתם דברים ותלמדו איך לעשות את הלוק הזה לאבא. אנחנו ממש נהננו לצלם את הסרטון ממש. הזה, ותכתבו לנו למטה אם בא לכם ככה עוד אתגרים ודברים כיפיים עם אמיר או עם שאר החברים שלי, אני אשמח, יותר מאשמח לעשות אותם. זהו, אם נהנתם, אנחנו ממש נשמח אם תעשו לייק, אם תגיבו לנו למטה, אם מי שעדיין לא רשום לערוץ שלי, ממש ממש נשמח אם תירשמו, ואנחנו נתראה כמו בסרטון הבא. ביי!